הייתה לי השבוע איזו סיטואציה שהעלתה בי המון רגש אשמה, אוקיי? ואז ניסיתי... מוכר לכולנו. ניסיתי לבדוק את זה, אז אמרתי לעצמי, קודם כל זה לא יכול להיות כי זה מתעסק בעבר. אז אולי אין כזה דבר, כי רגש אשמה זה מה שעשיתי ככה למישהו, לא עשיתי, עשיתי לא נכון. אבל עדיין משהו מפעיל אותי שם. אז אני אומרת, אוקיי, אז מה שמפעיל אותי זה כי הייתי מצפה ממני, מעצמי, להתנהג בצורה יותר טובה, יותר אוהבת, יותר מבינה, פחות כועסת. אני לא ניגש ככה לרגשות אשם. זה... לא, יש, פשוט חסר לי משהו, כי... נכון, אז אני... אז רגע, אז העניין הוא שאני שופטת את עצמי שאני צריכה להתנהג בצורה מסוימת והתנהגתי אחרת. ואז יש לי את השאלה, אז בעצם רגע, אז אם אין רגשות אשם, אז אנשים יכולים לעשות דברים כאילו... לא, אל תזוזי רגע, כל כך מהר כבר קופצים האנשים אחרים וזה. אוקיי. רגשות אשם, כולנו חווינו, כן? עכשיו, רגש אשמה זה רק בגלל שאני מתרפק על משהו שכבר נגמר, ויש לי רעיון, אני חולם שזה היה אמור להיות אחרת, או לא היה אמור להיות כמו שזה קרה. עכשיו זה כבר נגמר, לא יכול לשנות את זה. עכשיו יש לי לעבוד עם המחשבות שעולות עכשיו, לא על מה שהיה, מי אני ללא המחשבות האלה. ואם אני לא מאמין למחשבות האלה, איך אני מתנהג עכשיו? ואני עוזב את מה שהיה, כי הוא נגמר, לא יכול לשנות את זה, זה גם לא משנה בכלל. פגעתי במישהו, אז כאילו בכל זאת, זה מציק לי. רק... פגעת במישהו, זה נגמר, את ממשיכה לפגוע בעצמך עכשיו כשאת מתעסקת עם זה. זהו, זה מה שאני מרגישה. נו, אז את רוצה להמשיך לפגוע בעצמך? שזה כנראה נותן לעצמי בראש, כאילו, ואני לא... ולמרות שאני מבינה שזה לא אמיתי, אני לא מצליחה... כי את נשארת בעבר. תחזרי לחקור מה עולה לך עכשיו, ואם את צריכה, אז אפשר לעשות יותר חקירה. פגעתי במישהו, אם זאת האמת. זאת האמת, פגעת בו. האם את יכולה לדעת בוודאות שזאת האמת שפגעת בו? כן, כי הוא אמר לי שפגעת בו. ברור. אז איך את מגיבה כשאת מאמינה למחשבה שהוא פגע, שפגעת בו? אז אני מרגישה אשמה. איך את מתייחסת לעצמך כשאת מאמינה למחשבה שפגעת בו? אני כועסת על עצמי שאני עשיתי כזה דבר, אבל עכשיו כבר גם עולה לי עצמי שני. רגע, תישארי בחקירה. אוקיי. אז את אוהבת את עצמך או שונאת את עצמך? באותו רגע. באותו רגע אני בתחייה עצמית. שונאת את עצמך. כן. לא להתבייש. כן. להודות במצב שהתודעה שונאת את עצמה באותו רגע, כי יש לה רעיון שזה אמור היה להיות אחרת. היא חולמת. כן? אין לזה שום קשר למציאות. כן? אז פגעת בו. בעסק של מי את כשאת מאמינה למחשבה הזאת? בעסק שלך, בעסק שלו או בשל המציאות? בעסק שלו. שלו. ואז כשאת בעסק שלו, מי נמצא בעסק שלך? אף אחד. יופי. ואיך זה מרגיש לך? מרגיש לא טוב. עכשיו כשאת בעסק שלו, את חסרת אונים או לא? אני חסרת אונים. ברור, כי את בעסק שלו, את לא יכולה אפילו לעזור לו. נכון. אוקיי. חסרת און. אוקיי. אז פגעת בו, המחשבה הזאת מביאה לך שלווה או מתח בחייך? מתח. אז האם את יכולה לראות סיבה אחת לוותר על המחשבה הזאת, ואל תנסי לוותר עליה? לוותר על המחשבה שפגעתי בו? כן. הרי זה רק מחשבה, לא? היא גורמת לך סבל. המחשבה שפגעת בו מביאה לך שלווה או מתח? מתח, סבל. סבל. בלי המחשבה הזאת. אני מרגישה... איך תחביא באותו רגע? חושה ומשוברת. אז את יכולה למצוא סיבה לבקר על המחשבה? שאת פגעת בו? אוקיי. מה הסיבה? הסיבה כי קודם כל אני לא מתעסקת עם עצמי אלא איתו, אבל גם אני חושבת שהמקום ש... לא לשפוט את עצמי, אלא... את פגעת בו. המחשבה הזאת מביאה לך שלווה או מתח? לא, היא מביאה לי לא טוב. מתח? כן.
שליליות? כן. שנאה עצמית? כן. זה לא פוגע בך? זה פוגע בי. אז יש סיבה טובה לשחרר את המחשבה הזאת? כן. היא תפסיק לפגוע בך, לא? כן. זה לא סיבה מספיק טובה. אמרתי לעצמי. רגע, רגע, תישארי. אוקיי, סליחה. אז ללא המחשבה הזאת, או אם תוותרי על המחשבה הזאת, את תפסיקי לפגוע בך, נכון? כן. אז את פגעת בו, תעשי היפוך למחשבה, במקום את פגעת בו, תשאירי רק את בעצמך. אני? אני פגעתי בעצמי. זה יותר אמיתי. מה החוויה שלך? המחשבה הזאת פגע בך או לא? פגע בי. אז ההיפוך הזה יותר אמיתי? הוא אמיתי. אוקיי. יותר אמיתי מהמחשבה המקורית? אולי לא. אני לא בטוחה ש... אוקיי. אז בואי נראה. המחשבה הזאת פגע בך, נכון? כן. יש עוד משהו שיכול לפגוע בך? שאני מאמינה למחשבה. אוקיי. אז האמונה במחשבה מסוימת היא זאת שפוגעת בך. עכשיו בואי נהפוך. איך פגעת בו? אמרת לו משהו? כן. יופי, בואי נהפוך את הסיטואציה. עכשיו הוא בא אומר לך את אותו משהו שפוגע... אמרתי לו משהו בנוכחות המשפחה שלו. בסדר. עכשיו, באותה סיטואציה את עומדת מול כל המשפחה שלך. כן. והוא אומר לך משהו. ואת מרגישה נפגעת. בסדר? כן. עד עומק ליבך, נפשך. כן? כן? אומרים את כזה? כן. עכשיו, מה גרם לך להיפגע? מה שהוא אמר לך, או הרעיון שהוא לא אמור להגיד לך את זה? הרעיון שהוא לא אמור לי שהוא היה צריך להגיד לי כזה. אוקיי. אז מה פגע בך? האמונה שהוא צריך להתנהג אחרת. אז הוא פגע בך, או את פגעת בו? אני פגעתי בעצמי. אוקיי. עכשיו תהפכי את הסיטואציה. הוא פגע בך כשהוא אמר לך? או האמונה שלך פגע בך? האמונה שלי פגע בך. אוקיי, עכשיו תהפכי את הסיטואציה. האם את יכולה לפגוע בו? ואז אני אתחיל את החקירה מהתחלה. את פגעת בו, האם זאת האמת? וואו. אבל עדיין יש לי חלק שם שלא... רגע, אני שואל שאלה, לא שמעתי תשובה. חוץ מוואו. מה הבנת? כי אני הגעתי לאותו מקום, להראות כל החקירה ולהראות שראיתי שזה אחרת. כן, מה הבנת? את פגעת בו. האם את יכולה לדעת בוודאות שזאת האמת? שאת פגעת בו. האמונה שלו אולי שזה היה צריך להיות אחרת פגע בו. אז את פגעת בו, האם זאת האמת? לא. יופי. זאת בהירות. וכשיש בהירות, מה קורה לתודעה? פתאום רואה, מה שחשבתי שבאמת קרה, לא באמת קרה, הייתי לגמרי בהזיה קלה. זה נקרא להתחיל להתעורר מהחלום. אז אני ניסיתי לעשות משהו אחר, אבל אני רוצה להגיד לך, תגיד לי מה אתה חושב את זה. אני פשוט אמרתי לעצמי... רגע, אז ואם מה ניסית, את רואה מה הוביל אותך להבנה עכשיו? כן. תלמדי לעשות את החקירה. אוקיי. כי היא מדויקת. Okay. היא תביל, היא תחזיר את התודעה לבהירות במקומות, לא נמציא חקירה חדשה. Okay. היא עובדת. Okay. והיא עובדת כל פעם, גם אם אני חושב שהיא לא. כל מה ששאלנו זה כמה שאלות, והן מאוד ספציפיות סביב הדבר עצמו. ולא נתנו לתודעה לברוח ולמרוח את עצמה לכל מיני עולם של סיפורים, בשביל שהתודעה תוכל לראות משהו. וכל תודעה פה ראתה משהו. כי זה אותו דבר אצל כולם. וואו, רק... תודה, כי זה עוזר לי מאוד. אני מומחית ברגשות השם. כן, אז המומחיות הזאת...